בוקר טוב, יוסי כהן, סמנכ"ל ארגון ומערכות מידע בסופר פארם. מהם המרכיבים המרכזיים והפרויקטים בתוכנית העבודה שלכם לשנת 2010? תוכנית עבודה 2010 של סופר פארם בתחום מערכות המידע כוללת כמובן פעילויות תשתיתיות שנועדו לתמוך את הגידול של הרשת. יש לנו ברשת 154 סניפים מקריית שמונה בצפון ועד אילת בדרום, ואנחנו גדלים בקצב של כ-10% בשנה. במקביל, נשקיע גם השנה ביכולות חדשות המבוססות טכנולוגיה. נעסוק השנה בשני תחומים מרכזיים. הראשון, בקדמת החנות. עליית מדרגה בשירותים שאנחנו מספקים ללקוחות, בהצעות שאנחנו מציעים להם, ובחוויית הלקוח הכוללת ברשת. אני אשמח אם תספר לי באילו תחומי פעילות תגדילו את ההשקעות השנה. השנה נפעיל בעשרות סניפים ברשת עמדות על תור. עמדת על תור היא עמדה שמיועדת לשרת את הלקוחות ולאפשר לאחר פעולה פשוטה בכניסה לחנות להתפנות, להסתובב בחנות בזמן שאנחנו מאחורי הקלעים מכינים את המרשם לניפוק. זה חוסך את הצורך לעמוד בתור ולשמור עליו ומאפשר להתפנות להסתובבות בחנות. ובשלב העמידה בדלפק מאפשר בעצם להתמקד בייעוץ הרוקחי ובהשלמת החשבון. התחום השני בו נתמקד הוא לוגיסטיקה. אנחנו עוברים ברשת סופר פארם להפצה מרכזית. זה מהלך שאמור לשפר את זמינות המוצרים על המדף ולייעל את כל תהליך שרשרת ההספקה. מדובר בתהליך חוצה ארגון עם שינויים מאוד משמעותיים, ולטובתם אנחנו בעצם תופרים חליפת יישומים ייעודית. הגידול גם השנה מכוון בעיקרו להשקעות בפיתוח יכולות חדשות. דוגמה בולטת היא ההשקעה המשמעותית שלנו בשנים האחרונות במערכת הסופרפוס. מערכת הסופרפוס היא בעצם מערכת הקופות והבק אופיס המשולבת של סופרפארם. זו מערכת שאנחנו מפתחים אותה בבית. במערכת הזו אנחנו מפתחים כל הזמן יכולות ופונקציונליות חדשה, פרי הניסיון והידע שצברנו, והופכים אותם לכלי עבודה משמעותיים בידי בעלי התפקידים שלנו, בקופה, בבית המרקחת ובמשרד האחורי. דוגמה נוספת להשקעות הם כלים ויישומים לניהול שירות הלקוחות והתקשורת עם לקוחותינו. בשנת 2009 התמנו מערכת CRM חדשה לניהול שירות הלקוחות ומועדון לייפסטייל. וכעת אנו בעיצומו של פרויקט תקשורת משמעותי בסופר פארם. אנחנו משדרגים את תקשורת הנתונים לסניפים ומקימים מערכת תקשורת טלפוניה חדשה מבוססת טכנולוגיה Voice over IP. המהלך הזה אמור לייצר לנו יכולות חדשות בצד חיסכון משמעותי בהוצאות השוטפות. יוסי, מה דעתך על נושא מחשוב הענן? אתם משתמשים במודל הזה? אנחנו בסופר פארם מיישמים מחשוב ענן פנים ארגוני כבר שנים רבות. המערך שלנו הוא מערך מרכזי המספק שירותי IT לכל הסניפים. עניין מחשוב ענן חיצוני ו-SaaS, Software as a Service, אני קצת יותר זהיר. אני מעריך שהכניסה של יכולות כאלה תהיה בצורה קצת יותר מוגבלת, לפחות בארגונים כמו סופר פארם. מה התוכניות שלכם לשנת 2010 בתחום אבטחת המידע והסיסטם? אבטחת מידע היא בעצם מעטפת שלמה של פתרונות, שיטות, כלים טכנולוגיים שאותם נדרש לתפור על מערכת המידע אל מול איומים שמשתנים גם הם כל הזמן באופן נתדיר. זו בעצם פעילות תשתיתית רציפה שבה אנחנו משקיעים בכל שנה ושנה. אנחנו מתמקדים פחות בפתרונות הטכנולוגיים ויותר במעטפת השלמה שנועדה לתת מענה לאיומים וסיכונים שמתפתחים מעת לעת. הצורך המתגבר מחד בכוח עיבוד, בנפח אחסון, בפונקציונליות העשירה יותר, ומאידך הצורך בחיסכון והקטנת צריכת האנרגיה, חשמל ומיזוג, וגם ניהול יותר נכון של המשאבים, מובילים לפתרונות מבוססי וירטואליזציה שאותם נממש השנה.